שלום, שמי גיא. לפני אה, חודש בערך נפצעתי באימון, קרעתי רצועה ביד והייתי צריך לעשות ניתוח, וכשהמנתח אמר לי שאני צריך להיות מגובס במשך 6 שבועות, מיד אמרתי לו שאני חייב גבס שאני יכול להתקלח איתו ולהתאמן איתו, כי אין שום סיכוי שאני מסוגל לפחות 4 שבועות לא לעשות כלום. ובאותו רגע, בלי להסס בכלל, הוא מיד אמר לי ללכת לעשות גבס קל אצל אבי, ואין ספק זאת הייתה ההחלטה הכי נכונה שעשיתי בכל העסק הזה. מיד כשדיברתי עם אבי, התחלתי לדבר איתו, מיד היה ברור לי שהוא לגמרי מקצועי ומבין ורוצה לעזור. וכשהלכתי לשים אצלו את הגבס, הכל היה פשוט מושלם ונהדר, וזאת הייתה החלטה מעולה, מאוד מאוד נוח עם הגבס, הרבה יותר נוח מהגבס השני, וגם אחר כך שהיו לי שאלות, והייתי צריך להתייעץ עם אבי, אז הוא תמיד היה זמין לי בהכל. זה היה פשוט חוויה נהדרת. אין לי ספק, אני מקווה שאני לא אצטרך, אבל אין לי ספק שאם אני אי פעם אצטרך עוד פעם לשים גבס, אז אבי זה הבן אדם שאני מיד ארוץ עליו כדי שישים לי גבס קל.